טוב, אז לרוץ עם שמלה בשכונה ובפארק יכול להיות קצת מביך, אבל לא לגייס מספיק ארוחות כדי לעשות את זה יכול להיות אפילו יותר מביך. אז תעשו טובה, תמנו ממני את המבוכה הגדולה יותר, תתרמו, ארוחת חג זה בסך הכל 60 שקלים, דווקא בימים שאנשים מדברים על לא לתת, אסור לשכוח את האנשים החלשים, שיש להם קצת פחות מזל מלרובנו. תכנסו לאתר, תתרמו, נעשה גם קצת טוב לאנשים וגם קצת שמח. על מי אתה צוחק?